שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נדגים כיצד ניתן להשתמש בסרגל כלים החדש והמיוחד של האורך המובנה, האורך המעוצב של מערכת מודל. אני מעוניין להדגים הפעם כתיבת הערה בצבע צהוב. זהו כלי אשר נועד לסייע למרצים ומורים להזין הערות לפעילות מקוונת של תלמידים, סטודנטים, בקורס, במשימות, בפעילויות שונות. שימו לב, כל מה שעל המורה לעשות זה להקליק במקום בו הוא מעוניין להזין הערה חדשה, ואז להקליק על הצלמית, על הסמל של המרקר. תופיעו הנחיה קצרה, הזינו הערה מודגשת. ניתן כעת באופן מיידי, רגע, להזין. מצויה באופן ישיר. כן, כל מקום, קליק פה. הערה. חדשה. זה היה למעשה כלי סימון כתיבה של הערה בצבע צהוב. כלי פשוט, קליל ונחמד. בברכה ובהצלחה.